הוא היה פה בצהריים עם הבנות. הוא נתן לאשתו ללמוד למבחן. הוא בא אליו ובילינו צהריים, היה נחמד, ארוחת צהריים. הוא אמר לי, ב3 אני חייב לזוז, כי ב5 יש לי משמרת. ואז ראיתי בטלוויזיה שהיה פיגוע, אבל לא קישרתי. אנחנו מנסים להביא לכם תמונות ראשונות מזירת אירוע ירי בנחלת בנימין בתל אביב. ככל הנראה מדובר באירוע פח"עי. זה היה לי נורא מוזר, כי הוא אמר לי שהם לא מתקרבים לפיגועים, פשוט הפיגוע התקרב אליו. ציצאתי לברד, אמרתי לה, מה העניינים, מה קורה? היא אמרה לי, אני בדרך ליחילוב. ואני אומרת לה, מה יחילוב? אמרו לך משהו? לא, אני רוצה לברר. ציצאתי לבת שלי, הבת שלי כבר הייתה בקשר. היא אמרה לי, בנונשלנטיות, היא אומרת, אני מציעה שתיקחו תיקים ותתכוננו אולי ללילה, אולי הרבה זמן תהיו שם. אני אומרת לה, על מה את מדברת? מה אני רצה ליחיל? עוברת כבר תתקן אותנו, שהכל בסדר. אני קוראת לזה ביקור פרידה. ואני אומר, אני יודעת שאין מקריות. אני מאמינה באין מקריות. היום קמה משפחת אמיר מהשבעה של חן. מי שהכיר הוא כבן, אח, בעל ואבא, ונהפך לגיבור לאומי. בראיון ראשון לתקשורת מספרת אמו על הילד המופנם והרגיש שהפך לביטחוניסט חותר למגע ובסופו של דבר גיבור לאומי. הוא היה אכן תמיד רודף צדק וחותר למגע. הוא היה באופיו אדם מאוד מאוד עדין נפש. וזה הגיטרה, ההתבוננות שלו, אבל הייתה לו חדות כזאת, הוא ראה דקויות. הפרטים כבר מוכרים. לקראת 7 בערב היו חן ועוז שותפו בסיור אופנועים בנחלת בנימין וזיהו צעיר חשוד. חן חסם אותו מלפנים, עוז איגף מאחור. כשחן ירד מהאופנוע, שלף המחבל אקדח טעון, ירה בחן בגב ונמלט. חן קרס, עוז רץ אחרי המחבל הנמלט וחיסל אותו. כל האירוע ארך 26 שניות בלבד. פחות מחצי דקה שבה הצילו אזרחים רבים. הנה הוא בא, הנה ירה בו. לא תיארתי לי שיבואו כל כך הרבה אנשים. ובכלל, מי חשב על זה? סיטואציה כזו, בלוויה פה היו 5,000 איש בערך. הרעש של האופנועים הקדים אותנו. הם באו בשורה והם כאילו עשו ספתח ללוויה. משמר כבוד. כן, משמר כבוד לגמרי. אירוע לאומי, פשוט נחת עלינו שזה אירוע לאומי. מן השמיים! מן השמיים! ונוחמו! ונוחמו! ונחמת ציון! ונחמת ציון! וירושלים! וירושלים! מנה בימינו! וכמה מגיעים לפה כל יום? 700. לדעתי יותר, זה עד 22:00 ולפעמים גם יותר מזה. ובתל אביב עומדים שם משמר כבוד. אז שמו ספסל. ספסל. עם זרי פרחים ודגל ישראל, ושמו 2 שוטרים שם. המשפחה נדהמה לגלות איך הופכים ימי השבעה לאירוע לאומי. אירוע גדול כזה לא היה בקיבוץ רעים בכל 74 שנותיו. בין 700 ל-1,000 איש הגיעו יום-יום, רובם לא הכירו כלל אתכן. נשיא המדינה, שרים, ח"כים מכל הקשת הפוליטית, מתנחלים וקיבוצניקים, הורים שכולים, וגם נועה קירל ויובל המבולבל. כולם הגיעו ביוזמתם, בלי יחץ ובלי פרסום. מאיפה אתם? אנחנו מחברון. סוג'ל, מסרתם את הילד שלכם, לא בחרתם בזה, אבל זה מה שהיה, מסרתם את הבן שלכם בשביל כולנו. שמעתי שאיתמר בן גביר רוצה להגיע הנה, והיו פה אנשים שאמרו לי, בשום אופן, אל תקבלי אותו. אני כן אקבל אותו. אני אכבד אותו ואני אקבל אותו. בעיניי כולם בני אדם, הדעות שלו. משפחה יקרה, שנה טובה לכולם. מצדה 2021. חן לא אהב לספר על עצמו. במהלך השבעה שמעו בני המשפחה דברים שהפתיעו אפילו אותם.
היה גם סיפור של שריפה. שריפה, כן. וזה... זה אני באמת כועס עליו שהוא לא סיפר לנו. שזה... הוא עלה על הגג עם עוד חבר, והחבר הזה צוחקים. ואנחנו קשרנו אותה, או קשרנו אותו ברצועה, והוא ירד מלמעלה, ירד לתוך המרפסת. הוא כאילו, אתה יודע, מבחוץ הוא לא יכל לפרוץ אותה, כי זה רב בריח. אז הוא נכנס לתוך הלהבות? כנראה שהוא עבר איתה ביחד והוציא אותה. והוא לא קבאי, הוא לא עשה קורס קבאות. לא, לא, לא קבאי, לא כלום. אני לא ידעתי עד רגע זה. חן היה סוג של ביטחוניסט כזה מאז ומתמיד. אני חושבת שמרגע שהוא התגייס, הוא גיבש לעצמו איזה מין זהות כזו של ביטחוניסט. ותמיד היו לו, אם היית צריך ללכת ברחוב ולהרגיש בטוח, זה רק ללכת עם חן. כי תמיד היו לו כל מיני אביזרים שיכולים לגרור מכוניות, יכולים להיפתח ולהימתח, מין סוג של מגייבר. ואני אומרת, עם זאת, הוא היה ילד חולמני שמנגן בגיטרה, בחור שקט וצנוע, בחור שהוא טוב לב, שר יפה. מאוד נגן, מאוד יפה. אין דבר שלא פתיר. רוכבים יחד בשמש ובקור, אין דבר שאותנו יכול לעצור. יש את המרחבים ויש את כל השאר, זה דבר נכון שתמיד בסדר נשאר. הצוות הזה כולו מיד אחת. 13 רוכבים, 3 מנהלים, מי צריך יותר מזה בארגז הכלים. כשהוא חתם על כרטיס אדי, הוא אמר שאם משהו יקרה לו, הכל לתת. והוא היה מוכן של להגן על אנשים, זה היה המוות הראוי בשבילו. בשביל להציל נפשות. זה היה הבן אדם. וכן? ואת? וזו אני. אז פה היינו משחקים שהיינו ילדים. הפסל הזה, הפסל הקונחייה. הגן שלנו היה ממוקם פה. זה חן? וכן? אני בחיים לא הייתי מזהה אותו. חנון. הדבר הכי רחוק מהסייר, המצ'ואיסט, עם כל הרובים והנשק והאופנועים. לגמרי. אתם חזיתם פה, בסוף הוא עוד יגיע לתזמורת בני הקיבוצים. נכון. איך הוא הפך מהילד הזה לבחור ההוא? לעבור לינה משותפת עם קבוצה כזאת, בצורה כל כך אינטנסיבית, זה דבר שהוא מאוד לא פשוט. וכן, שהוא היה יותר שקט ויותר מופנם, היה צריך איכשהו למצוא את מקומו ולהתחפש כל הזמן לקאובוי. הוא מאוד אהב אופנועים, כאילו, גם כשהוא היה מגיע לקיבוץ, הוא תמיד היה מסתובב, כאילו, מגן על עצמו כזה, עם האקדחים. איך הוא לעומת חן הבוגר שהכרת אחר כך, שגרת בתל אביב? תשמע, זה כאילו הוא פרח, הוא יצא מהקיבוץ ויצא ממנו, יצא מהקונחייה, ממש. נראה שזה באמת נגע בהרבה אנשים. בעיניי הוא גיבור שלנו בבית, כן, הגיבור הפרטי שלי ושל הבנות שלי. אבל מסתבר שהוא גם גיבור לאומי, וזה משהו שהוא בלתי נתפס. מתחילים לנחות מציאות. זה... משהו שאני מבינה מכל האנשים שמגיעים לכאן, זה שהוא נגע להם בלב, זה בגלל שהוא היה כזה טהור, באמת. הוא היה מדהים, הוא לא דיבר אף פעם על אף אחד, והוא היה כזה טוב ותמיד עוזר, מהדברים הכי קטנים, עד לדברים הכי גדולים. אז אם יש משהו שאפשר לקחת מכאן, זה תהיו טובים. בני משפחתה של ורד התחילו בגיוס המונים, בגוגל, דואגים לבנות של חן. הוא סגר כל מיני קצוות ופינות בחיים שלו. הם נסעו ליוון לפני שבועיים עם הילדים. הם הלכו לאיזושהי הופעה שהיה לו מאוד מאוד חשוב להגיע אליה. הם עשו כל מיני דברים שסגרו מעגלים בחיים שלהם. סיפר לי חבר טוב לסיור, שלא מזמן, ממש לפני חודש בערך, הם ישבו באיזה מקום והבחור אמר לו, אני לא רוצה שיהיו פה אירועים, מגה אירועים, אני רוצה ש... מקסימום אריתראים בחוף הים יגנבו איזה טלפון וזהו. וכן ככה אמר, אני רוצה מחבל מג'נין. זה היה פחות או יותר לפני חודש. כנראה שנבואה שהתגשמה. קיבל מחבל מג'נין.